בוקר טוב ושבוע טוב. אני פותח את ישיבתה השבועית של הממשלה בירושלים בירת ישראל. היום יום ראשון, כ"ז בסיוון התשע"ח, 10 ביוני 2018. הנושאים היום על סדר יומה של הממשלה הם: עדכון תוכנית התקציב לשנים 2020-2022, תוכנית אסטרטגית להתמודדות עם תקופות בצורת במשק המים. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה. אדוני, בבקשה. בוקר טוב. ביום רביעי שוחחתי עם ידידי נשיא גואטמלה ג'ימי מוראלס על שליחת משלחת רופאים לגואטמלה לעזור שם עם האסון. במוצאי שבת כבר קיבלתי דיווח על הפעולה שלהם, הם כבר בשטח, הם פועלים, באמת מעלים את קרנה של ישראל ובאמת דואגים לסייע ולהציל חיים. אנחנו כולנו גאים במשלחת שלנו, ברופאים שלנו. במהלך השבוע שעבר ביקרתי באירופה ושוחחתי עם 3 מנהיגים מרכזיים שם, הקנצלרית אנגלה מרקל, נשיא צרפת עמנואל מקרון וראש ממשלת בריטניה תרזה מיי. אני התרכזתי בתוקפנות האיראנית באזורנו, בהתפתחויות האחרונות באזור, אבל בראש ובראשונה בניסיונות של איראן להתבסס צבאית בסוריה. אירופה מסכימה, או לפחות המנהיגים הללו מסכימים, ביעד המרכזי שהצבתי, וזה גיבוש הסכמה בינלאומית רחבה שאיראן צריכה לצאת מסוריה, מכל סוריה. זו הייתה מטרת הנסיעה, והמטרה הזאת במידה רבה הושגה. אף על פי שעצם הוצאתה של איראן מסוריה זהו תהליך ארוך, אבל אני מאמין שאם אתה מציב את היעד, אם אתה יודע לאן שאתה הולך, יש לך סיכוי יותר טוב להגיע לשם. בכל אופן, הבהרתי שאנחנו נפעל בתקיפות נגד ניסיונות התבססות נגדנו וגם כמובן התקפות נגדנו, ואני חושב שהדבר הזה מובן ומקובל על ידי המנהיגים הללו. הממשלה היום תאשר תוכנית דחופה להתמודדות עם בעיית הבצורת. הבעיה הזאת נובעת משינויים אקלימיים, סיבות נוספות, וישראל גילתה לאורך השנים יכולת מופלאה לטפל בבעיית המים, מה שבעצם גרם לסכסוכים אין קץ באזורנו במשך אלפי שנים, וגם בתקופה החדשה. אבל תודות לטכנולוגיה, ליזמות, ליצירתיות, אנחנו הצלחנו להתגבר על כך. התוכנית שתוצג היום על ידי שר האנרגיה יובל שטייניץ, התוכנית הזאת מביאה כמה דברים חדשניים. בין השאר, היא מביאה ליצירת או להקמת מרכזי התפלה חדשים, 2, להגדלת כמות המים המותפלים במדינת ישראל, אבל יש בה 2 אלמנטים שהם מיוחדים ולא שגרתיים. אחד, זה החזרת מים מותפלים לכנרת. בדרך כלל אנחנו שואבים מים מהכנרת ומביאים אותם לחלקי הארץ. פה אנחנו מביאים מים מותפלים לכנרת, משום שכשאנחנו מתפילים בחורף למשל, המים האלה מתבזבזים, אין להם שום שימוש. כאן אנחנו הופכים את הכנרת לקיבולת, למאגר הקיבולת של מים מותפלים. זה דבר חדשני וחשוב, או לפחות בהיקף שאנחנו עושים אותו, זה דבר שלא נעשה עד היום. הדבר השני הוא שיש כאן שיקום של 7 נחלים. זה מדבר אל ליבי. קודם כל הלכתי בנחלים האלה, אפילו חציתי אותם, לא פעם ולא פעמיים, וכמובן אנחנו כולנו דואבים את המצב שיש שם ביוב ויש שם דברים אחרים שאנחנו רוצים לתקן. ולכן התיקון הזה הוא חשוב לא רק למשק המים, אלא גם לנוף ארצנו. והדבר האחרון שהתייחס אליו שר האוצר, זה הטיפול התקופתי שלנו בנושא הנומרטור. מאז שהנהגנו את הנומרטור, חוק הנומרטור במדינת ישראל, אנחנו השגנו השתלטות על התקציב, לא רק לשנה הנתונה, הקרובה, אלא גם לשנים הבאות, ושר האוצר ידווח על הניסיון הנוכחי שלנו. בבקשה, שר האנרגיה. תודה רבה, ראש הממשלה. התוכנית שאנחנו באמת היום מעבירים בממשלה היא תוכנית מהפכנית. אני חושב שאפשר לומר שזו תוכנית הכי גדולה, הכי מקיפה והכי מהפכנית במשק המים, אולי מאז ההחלטה על הקמת המוביל הארצי מיד אחרי קום המדינה. התוכנית הזאת כוללת גם הכפלה של כמות המים המותפלים בישראל, הכמות המיידית שאנחנו יוצאים אליה כבר עכשיו
היא בין 50 ל-70%, כלומר זה 55% עם אופציה להגדלה, ותוך 4 שנים כמות נוספת שתוביל להכפלה. והדבר השני שציין גם ראש הממשלה, אנחנו הולכים להיות המדינה הראשונה בעולם שמשנה את משק המים הלאומי שלה בצורה כזו שהוא ייתן מענה לא רק לתושבים ולהתיישבות, אלא גם לטבע ולנוף. אני אומר את זה בצורה אחרת, אנחנו החלטנו לא לתת להתחממות הגלובלית לנצח את הכנרת ואת נופי ארץ ישראל. זה עולה כסף, אבל אלה נופי ארצנו, והם חשובים לא פחות מאשר פרמטרים אחרים. אנחנו נהיה המדינה הראשונה שמתפילה מים לטובת האגם הלאומי שלה. אנחנו לא פינלנד, אין לנו מיליון אגמים, יש לנו אגם מים מתוקים גדול רציני אחד, הכנרת. מיליון אגמים? בפינלנד יש מאות אלפים, אני לא יודע מיליון, אבל מאות אלפי אגמים. ואנחנו גם נהיה המדינה הראשונה שמתפילה מים כדי לתת מים ולהחזיר מים לנחלים. אנחנו מתחילים עם 7 נחלים היום, אבל אנחנו מתכוונים להרחיב את התוכנית הזו. אני חושב שבתולדות ישראל, כפי שאמר ראש הממשלה, משק המים שלנו הוא גאווה לאומית, כל העולם מסתכל עליו בהערכה והערצה. מה שאנחנו עושים עכשיו זה יצירת תקדים נוסף, שבו מדינה אומרת לעצמה, אנחנו לא רק ניקח מהטבע, אנחנו נטפיל מים כדי לשמור, להגן ולטפח את אוצרות הטבע שלנו. תודה, שר האוצר, בבקשה. אדוני ראש הממשלה, חברי הממשלה, היום אנחנו מציגים עדכון לתחזית הצמיחה של מדינת ישראל, וכמובן ניגע גם משפט אחד בנומרטור. הנתונים שיוצגו מיד על ידי אנשי האוצר יראו על המשך התחזקות של הכלכלה הישראלית והתבססותה כאחת הכלכלות הצומחות בעולם. ב-2018 אנחנו מעלים את תחזית הצמיחה מ-3.2 ל-3.5%. 2019 מעלים את תחזית הצמיחה מ-3.1 ל-3.4. הצמיחה מגיעה ממספר תחומים. פעם אחת אנחנו רוצים השקעות, אנחנו מעודדים השקעות, אנחנו בעד השקעות, אנחנו פרו השקעות. ורק ההשקעה האחרונה של אינטל זה אחד הדוגמאות הבולטות והשקעות נוספות מה אנחנו עושים כדי להביא לכאן משקיעים לארץ. דבר שני שגורם לצמיחה זה רפורמות, ואנחנו לא עוצרים כל הזמן רפורמות מבניות, כלכלה שלא עושה רפורמות, שלא מהירה ומזעזעת ומשנה, היא כלכלה שתיסוג אחורנית, ואנחנו לא שם ואנחנו ממשיכים עם הרפורמות. הדבר השלישי, לא מתכוונים להיכנע ללחצים להעלות מיסים. לא מתכוונים להיכנע ללחצים להעלות מיסים. מיסים גבוהים זה רע למשק, זה רע לכלכלה, זה רע לעסקים, זה רע לכולם. נכון שיש חברות שמנסות להפעיל לחצים כרגע, אנחנו לא במקום הזה. הפחתת מיסים זה אחד הנדבכים החשובים לצמיחה. משק חנוק הוא לא יכול לצמוח, משק פתוח ומשוחרר הוא יכול לצמוח, ואנחנו שם. אנחנו לא מסתפקים ביעד צמיחה של 3.5%, אנחנו שואפים ל5%. פה צריכים לתת, איך אומר ראש הממשלה, עם גרזן ברגולציה. ויש כרגע תוכניות ואנחנו על זה. הצמיחה מאפשרת לנו יותר חינוך, יותר התעצמות בביטחון, יותר שירותים חברתיים, בכל התחומים של החיים שלנו. הצמיחה היא נותנת מענה לחיים הרבה יותר טובים והרבה יותר נוחים למדינה, ולהפוך אותנו למדינה יותר חזקה, גם ביטחונית, זה מגיע מצמיחה. הנומרטור, כפי שאמר ראש הממשלה, אפשר לנו לשמור על מסגרת תקציבית. הכי קל זה לשעבד את הדורות הבאים. זה הכי פשוט, לבוא ולהתחייב לעוד 4 ולעוד 5 ולעוד 7 שנים, התאריכים האלה מגיעים, ואז אנחנו מוצאים את עצמנו מקצצים במקומות שלא רצינו לקצץ. כי מישהו באיזושהי ממשלה רצה להיות לארג' והתחייב עוד 3 או 4 או 5 שנים. אנחנו לא שם. אנחנו נהגנו מדיניות אחראית, שמרנו מסגרת תקציבית גם ל-20, 22, 23, 24, ולא פעם חבריי בממשלה לא הבינו מה אנחנו מתעקשים על עוד 5 שנים. כן, עוד 5 שנים מגיעים. וכשמגיע תאריך אנחנו מוצאים את עצמנו מקצצים במקומות שלא התכוונו, אבל כי בצד שני אנחנו התחייבנו. על הרקע הזה, זה סיגנל לכלכלה יציבה ואחראית. בנוסף, ידווחו היום על המשך הירידה בשיעורי העוני וצמצום השוויון, ואני שמח שאנחנו ממשיכים לקבל מחמאות מהגופים הכלכליים החשובים בעולם, מה-OECD, מקרן המטבע העולמית,
וגופים נוספים. המדיניות שאנחנו מובילים מוכיחה שאפשר לנהל כלכלה אחראית, ליברלית, חופשית, צומחת, יציבה, לצד רגישות חברתית, וזה מה שאנחנו עושים. תודה, שר אוצר, אני אפילו הייתי מחדד. אין אפשרות לנהל מדיניות חברתית אמיתית בלי מדיניות כלכלית אחראית שמביאה צמיחה. זה לא אחד מול השני, זה אחד עם השני. מדיניות חברתית אמיתית היא מדיניות כלכלית נכונה, שמעודדת צמיחה. בסוף המשאבים, כפי שאתה אמרת, לכל הצרכים הלאומיים שלנו, הביטחון, החברה, תשתיות, כל השאר, המשאבים האלה מגיעים ממשק צומח. הם לא מגיעים ממשק מתכווץ שרבים על פירורי העוגה. הם מגיעים מהגדלת העוגה ומהיכולת לחלק את פרוסותיה בצורה מיטבית יותר. תודה רבה לכם.